שלום, לי קוראים נוגה של האדמה. ברוכות הבאות וברוכים הבאים. היום אני אספר לכם על הלבנה שזרחה עלינו אתמול. בכל חודש זורחת עלינו לבנה. היא מתחילה בסער קטן ודקיק, מתמלאת ללבנה מלאה, ואז מתחסרת בחזרה לסער דקיק עד שהיא נעלמת ללילה אחד לגמרי מהשמיים. במשך 29 יום, בכל חודש, היא זורחת אלינו אור ואנרגיה אחרת. ואתמול התחילה לבנת הסופות והסערות. הסופות והסערות הן חלק מהקיום על הפנים של אמא האדמה. הסופות והסערות מביאות איתם כוח של הרס וחורבן. ולמרות שרוב הזמן אמא האדמה מתעסקת בללדת, בליצור, ולתת חיים לזרעים, לרעיונות, לחלומות ולרצונות שלה ושלנו, מדי פעם עוברת סופה וסערה שמוחה והורסת הרבה מאוד ממה שקיים וממה שהיא יצרה פה. ויש מקום לסופות והסערות בתוך החיים שלנו. אפשר לפחד ולברוח מהם, ואפשר להשתמש בכוח של הסופות והסערות כדי לעשות בדיוק את מה שהן אמורות לעשות, להרוס ולחרב. הרס וחורבן יש לו מקום על הפנים של אמא האדמה בתוך ההרמוניה שיש של כל הדברים, של לידה, של חיים, של יופי, של כאב, של צער. יש גם מקום להרס וחורבן. ההרס והחורבן מאפשר לנו בעצם חיים חדשים. אילולא הסופות והסערות, אילולא הכוח של ההרס והחורבן, אי אפשר היה, לא היה מקום מספיק ליצור דברים חדשים. תחשבו על הגוף שלנו. כל פעם שאתם נכנסים למקלחת ושוטפים מעליכם את כל התאים שמתו כבר, זה הרס וחורבן למה שהיה. זאת אפשרות להתחדשות. בכל פעם כשאנחנו שוטפים את הכלים מהשאריות של האוכל שנאכל, זה הרס וחורבן למה שהיה, לארוחה הקודמת שהייתה. כל פעם ששוטפים את הסיר, הוא מאפשר אחר כך יצירה של מאכל חדש, של אוכל חדש. כל פעם שאמא האדמה שוטפת את האדמה בסופות, בסערות, בצונמי, ברעידות אדמה, בהרי געש, זה לא בגלל שהיא כועסת עלינו. אמא האדמה אף פעם לא כועסת ואף פעם לא מענישה. זה בגלל שהגיע הזמן לנקות את הדברים, את השולחן, כדי לעשות מקום לדברים חדשים. אז החודש, במשך 29 ימים, האנרגיה הזאת תהיה מאוד נוכחת על אמא האדמה ומאוד זמינה. וכדי לחיות איתה בהרמוניה, הדבר הכי טוב הוא להשתמש באנרגיה הזאת. איך לעשות את זה בדיוק, וכדי לחוות את זה בצורה החזקה ביותר, כדי להגיע לטקס הלבנה המלאה. אולם עד אז, וגם אחר כך, כדאי מאוד להשתמש באנרגיה הזאת. מציעה שזה הזמן לקחת את האנרגיה של ההרס והחורבן ולהשתמש בה כדי להרוס את מה שמנסה לעצור אותנו ולספר את הסיפור החדש. בחודש שעבר בלבנת הזאב דיברנו על יצירה של סיפור חדש, על לספר סיפור חדש על עצמנו, לעצמנו ולעולם, על מי אנחנו רוצות ורוצים להיות ואיזה עולם אנחנו רוצים שיהיה כאן. הדבר הטבעי ביותר שקורה אחרי שמתחילים, זה מגיעים ספקות, מגיעים סימני שאלה, מגיעים פחדים. והזמן הזה של הסופות והסערות שמביאות הרס וחורבן, זה בדיוק להשתמש בכוח הזה כדי להעיף את הספקות, להעיף את הפחדים, כדי לנקות את הדרך, כדי שנוכל ליצור את המציאות החדשה שהחלטנו שאנחנו רוצים ליצור כאן, כדי לספר את הסיפור וליצור את הסיפור החדש כאן. אז אם עכשיו עולים הספקות שאומרים מה פתאום, אין סיכוי, בעולם את לא תצליחי, או אם הם באים מבחוץ ועל ידי אנשים שאומרים לנו שזה לא יכול להיות ולא יצליח וזה גדול מדי וזה שאפתני מדי ואף אחד לא עשה את זה מקודם, זה הזמן להשתמש בסופות ובסערות, בהרס והחורבן, כדי להעיף את הסימני שאלה, את הספקות מהדרך שלנו, וליצור ולפתוח את הדרך כדי לזרוע את הזרעים לחלום שלנו ולסיפור החדש שלנו. לפני מספר שבועות פרסמתי סרטון שמלמד איך לעשות כישוף של גירוש.
זה נפלא להשתמש בזמן הזה בכישופים של גירוש, ואתם מוזמנים לעשות את הכישוף הזה, הוא מאוד פשוט, זה כישוף של בית, כישופי מטבח מה שנקרא. אני אשים כאן את הקישור לסרטון הזה, ובהחלט זה זמן נפלא להשתמש בו ולהעיף מתוך החיים שלכם את מה שמפריע לכם, לעשות סופה וסערה, אם צריך לעשות סדר בבית, אם צריך להוציא דברים שכבר לא שייכים אליכם, להוציא בגדים שכבר לא מתאימים לסיפור של מי שאתם בחרתם, שאתם רוצות ורוצים להיות, זה הזמן. זה הזמן לעשות את זה, ואני כמובן מזמינה אתכם לבוא לטקס הלבנה המלאה. אם נרשמתם, אם לא נרשמתם, הרשמה מלאה. זה הכל להפעם. אמא האדמה מאוד אוהבת אתכם. היא אוהבת גם אותך וגם אותך. להתראות.